עוד החלטה הזויה של אונסקו. הפעם הם קבעו שמערת המכפלה בחברון זה אתר פלסטיני, משמע לא יהודי, ושזה אתר בסכנה. לא אתר יהודי. מי קברו שם? אברהם, יצחק, יעקב, שרה, רבקה, לאה, האבות והאימהות שלנו. ואתר בסכנה? הרי רק במקומות שישראל נמצאת, כמו חברון, מובטח חופש דת לכולם. במזרח התיכון מפוצצים את המסגדים, הכנסיות, בתי הכנסת, בכל שאר המקומות, במקומות שישראל לא נמצאת. אז אנחנו נמשיך לשמור על מערת המכפלה, על חופש דת לכולם, ונמשיך לשמור גם על האמת.